אני נמצא כאן באילת כדי לבחון מקרוב את השימוש בדרכון הירוק. המלון עומד להיפתח לחדרים ביום שלישי. אני מקווה שאילת כולה תיפתח כאי ירוק בימים הקרובים. אבל אם אתם באים עם הדרכון הזה, אתם יכולים להיות כאן בבתי המלון, אתם יכולים ללכת כמובן גם לחדרי כושר ולשאר הדברים שניתן לכם. בארצות הברית, שתי צעירות בפלורידה התחפשו לנשים מבוגרות כדי לקבל את החיסון. פה יש חיסון לכל אחד, ואני מתחנן בפניכם, מבקש מכם, לכו להתחסן. ראינו מה שקרה, את המקרה הטרגי של אסנת בן שטרית, אם לארבעה ילדים שנפטרה מקורונה, וזה פשוט קורע את הלב. אני מבקש מכם, צעירים, מבוגרים, לכו להתחסן, קחו את הדרכון הירוק שלכם, תלכו לבתי המלון, תלכו בהמשך למסעדות ולטיסות, תחזרו לחיים, תשמרו על החיים. אז אנא, התחסנו. אנחנו מודים לך על שהקדמת את הפתיחה, מה שעוזר לנו להחזיר אלפי עובדים למעגל העבודה אחרי שנה מאוד קשה שעברנו בכל הארץ, אבל באילת בפרט. אנחנו ערוכים, פירקנו את המלון ומצפים לאורחים שיגיעו. אני מעריך שכבר בשבוע הקרוב נחזיר למעגל עבודה בישרוטל כ-2,000 עובדים מתוך 5,000, ותוך זמן קצר נחזיר את כל העובדים למעגל העבודה, מתוך תקווה להיכנס לפסח כשאנחנו נהיה בתפוסה מלאה עם כל העובדים, מחוסנים, כמו שאנחנו דאגנו שיהיה וכמו שמצפים מאיתנו במשרד הבריאות.